טוב, שלום לכולם. שוב פעם, קוראים לי יוסי מור מבר סמכה, ייעוץ ופתרונות בתחום המחשוב, התוכנה והאינטרנט. אני מהקבוצה של קריית מוצקין, וכמו שדיברתי מקודם ב-60 שניות שלי, הנושא המרכזי של הערב זה בעצם בסופו של דבר הצלחה עסקית, מה שכולנו בתור בעלי עסקים רוצים, למכור, להרוויח כסף תכלס, נכון? ואיך שבעצם שימוש נכון בטכנולוגיות המחשוב היא אחד ללא ספק אחד מהמפתחות להשגה של אותו הצלחה. אבל כדי שהשימוש בטכנולוגיות באמת תפתח לנו את הדלת של ההצלחה, יש בעצם תנאי קודם, יש מפתח למפתח, והוא בעצם הצורך קודם כל לגבש אסטרטגיה מסודרת, מתוכננת היטב, איך בדיוק אנחנו באמת מתכוונים לנצל את הכוח האדיר של עולם המחשוב לטובת העסק שלנו. בסדר? ולכן, כשמגבשים את האסטרטגיה הזה, זה צריך להיות תוך ראייה מחשבתית, שבעצם מכירה בעובדה שעסק זה מערכת מורכבת מכמה וכמה פונקציות. במרכז העניינים יש שרשרת, מעין צינור של ייצור או פיזי או רוחני של המוצרים, השירותים שלנו, שיווק, מכירות, זה בעצם המשפך שדרכו נכנס הכסף לצינור. יש לנו פונקציות של ניהול ובקרה ומדידה לאורך כל הצינור, באמת, כדי שלא יהיו פקקים, שהכל יזרום כהלכה. ואין ספק שבאמת כשמשלבים כלים חכמים לתוך המערכת הזה, היא יכולה בוודאי להביא להצלחה גדולה, בתנאי שבאמת כל פרט ופרט מכוונת לגבי התמונה הכללית, כמו שכתוב, סוף מעשה במחשבה תחילה. אנחנו צריכים לדעת, לא סתם לבנות אתר אינטרנט או דף נחיתה בפייסבוק, בלי בעצם לדעת בסופו של דבר איך אני בדיוק מתכוון לנצל את זה. כי באמת אחד מהעניינים הוא שהצורך באסטרטגיה מונעת ממנו את התסכול של אנשים משקיעים המון כסף, ופתאום לא מבינים למה לא מגיעים להם לקוחות, למה האתר אין להם כניסות, למה בפייסבוק אין פעילות. בכל זה כי לא חשבו מספיק, אוקיי? כשמגבשים את האסטרטגיה צריכים בעצם לקחת בחשבון את האופי החדש של השוק היום. השוק היום זה לא אותו שוק שהיה לפני כמה עשרות שנים, ואפילו לא לפני זמן קצר לפני עידן הפייסבוק. היום אנחנו בעידן ה-Web 2.0, זה עולם של שפע, אני בכלל מקשר את זה לעניינים רוחניים. הכל היום בחינם, נגיש. הלקוחות גם כן, זה לא אותם נמושות שפעם היו פעם, שמה שאומרים להם זה מה שיש. לקוחות היום, צרכנים היום, דורשים להתעניין, לשוות, להיות בדו שיח עם בעל העסק. זה מאוד חשוב להם. מי שמצליח היום בעולם העסקי זה אנשים, עסקים שעושים את זה. ואם אנחנו לא נעשה את זה, העסק שלנו מאוד יתקשה להצליח. כי המתחרים שלנו בעצם כבר עושים את זה. אחד מהסיסמאות שמסכמת את הגישה הזה, באנגלית אומרים content is king. התוכן הוא בעצם הכוח המניע להצלחה הזה. אמנם יש לזה מגבלות, זה השגות גם כן, אבל בבסיס האמרה הזו היא נכונה. והעסק שלנו צריך לדעת לספק, לא באופן חד פעמי, באופן שוטף, זרימה של תוכן איכותי בעל ערך נוסף ללקוחות שלה, וזה בסופו של דבר מה שמושך את העסק שלנו, אותם אלינו. ולכן האתרים שפעם היה נהוג לדבר על אתרי תדמית, למשל, שזה אוסף של כמה דפים, אולי תמונות, מלל, אולי אפילו הרבה, אבל בגדול משהו די סטטי. זה לא עובד, אולי זה טוב, אבל זה לא מספיק טוב.
היום חייבים לשלב בתוך האסטרטגיה שלנו מה שמכונה בלוג, נכון? בלוג זה קיצור של ובלוג, זה בעצם יומן שמדי פעם, וזה כל עסק לפי המשאבים של הזמן שהוא יכול להקדיש לזה, אבל תוכן, משהו שטוב ללקוח, באופן מסורתי זה מלל, אבל גם וידאו, נכון? בעצם ערוצי יוטיוב למשל, זה סוג של וידאו בלוג, נכון? יש פלטפורמות לבלוגים חינמיים כמעט, או וורדפרס ובלוגר למשל. בכל מקרה, אנחנו צריכים לדעת שהתוכן שלנו, זה בעצם היעלומים שבקטו שלנו. אנחנו צריכים לשמור על התוכן הזה, כמו בבת עיניי, אני באנגלית, אוקיי, תודה על התיקון. בכל מקרה, יש אנשים שלמשל את התוכן שלהם הם בעצם מערכים על הדף פייסבוק שלהם. זה יכול להיות סביר, אבל בעצם באופן כזה אנחנו לא שולטים על התוכן שלנו. פייסבוק כל יום שני וחמישי משנה את הכללים, הדף נראה לגמרי שונה. גם בן אדם שיעשה יותר מדי שטויות יכולים גם לסגור לו באופן פתאומי את החשבון פייסבוק שלו. כך שמאוד רצוי שהבשר, התוכן האמיתי שהוא רוצה לתת, יישב בתוך בלוג שהוא בבעלותו הבלעדית. ואז אם כן, מה התפקיד של הרשתות החברתיות? הרשתות החברתיות כמו פייסבוק, טוויטר, לינקדאין, כל הדברים האלו, מטרתם האמיתי זה לא בעצם לאחסן את התוכן שלנו, הם בעצם לתת קישורים קצרים ומגרים להפנות את הלקוחות, את הפוטנציאלים לבלוג שלנו. וברגע גם שבאמת ריכזנו את התוכן במקום אחד, אז זה מאוד קל למשל שיהיה לינק כזה מפייסבוק וגם מטוויטר, ואין צורך באמת לכתוב בכל מקום כזה מגילת אסתר, מה גם שלאנשים בדרך כלל אין את הסבלנות כשהם נכנסים לדף פייסבוק לראות את המגילות האלו, זה לא המקום הנכון. מצד שני, בעולם של הווב היום, הכל הוא בפוש בטן, ואנשים מעדיפים לא לעבור לעוד אתר וזה, ומביאים ישר לקבל את התוכן במהירות. אפשר לארגן את הלינקים עד רבה. לפעמים כשהלינקים הם באמת קצרים ומנוסחים, יש כל מיני כללים. איך לנסח את הדברים האלו מאוד, בן אדם רואה את זה, הוא חייב ללחוץ על הלינק, וזה כבר חצי שנייה והוא מגיע למקום. יש כל מיני פטנטים איך באמת לגרום לו לעשות לייק למשל, ואז ברגע שהוא עושה את זה הוא שלנו. יש לנו אפשרות לקשר מתמדת איתו. יש גם call to actions אחרים שרצו לשלב, למשל הוספה של הבן אדם לתוך המיילינג ליסט שלנו. במסגרת של 10 דקות מאוד קשה לתת באמת תמונה כללית, אבל עוד דבר שחשוב זה באמת הנושא של הדו-שיח הזה, מה שבאנגלית מכונה engagement. בכל מקרה, אם עושים את כל הדברים האלו נכון, ואני אשמח באמת שאנשים יפנו אליי, אפשר באמת להגיע להצלחות גדולות. יש לי עוד הרבה דברים שאני אוכל לדבר עליהם, אני לא אדבר עליהם עכשיו. אם תקחו משהו אחד ממה שאני אומר לכם היום, זה בעצם הצורך באמת לתכנן. כמו שלא יוצאים לעסק בלי לעשות תוכנית עסקית, לא משקיעים בכל הדברים האלו, הקמת אינטרנט ופייסבוק, בלי לדעת מראש מה אני עומד לעשות. גם יש צורך גם להכין אוסף מאגר של תוכן מראש, שלא יהיה מצב שאחרי שבוע, שבועיים, כבר נגמר לי התוכן, וזה נראה